בוקר טוב אנשים, אנחנו איך לא מתחילים את הבוקר ברכבת התחתית של קיוטו. אנחנו הולכים עכשיו ליער הבמבוקים, בשביל זה אנחנו צריכים שתי רכבות, הזאת הראשונה ועכשיו נראה לכם את השנייה. עובדה חשובה פה שהרבה מקומות, במיוחד ברכבת התחתית, הם רואים את הקווים הצהובים האלה, זה בשביל עיוורים. כשיש לנקודות העגולות, זה או שיש התפצלות או שינוי בזווית, נגיד פה, הקווים הישרים מסמלים ללכת ישר, נגיד פה, ככה שעיוור בה, הוא יודע שזה מתפצל, ופה אתם רואים, יש ממש פסים, זה מטורף, לאורך כל קווי העיר, הרבה מהמקומות, וגם בתחנות רכבת. הנה לי עוברת עם הפס, הנה פה ממשיך ישר. זה ממש מרושת, ממש בתורה, כל הכבוד. לא נראה לי יש מישהו שחשב ככה על עברים כמו שיפן חשבה. לפני מדרגות, לפני מעלית, אתם רואים? וזה ממשיך בכל חלק, עד למטה ממשיך. וואו, באמת וואו. טוב, תקציר, הגענו ליער מוקדם, אמרנו נגיע כדי שלא יהיו אנשים, שקר, אין באמת, כאילו, יש אנשים. הבאס הזה, אתם רואים למה? אנחנו עם מטריה, למה? כי יורד גשם, זה היה הרבה מבוקים. נראה טוב, אוב, נכון? נראה טוב לי מעיל גשם, אני מעיל גשם, אבל אין לנו כל כך מה לעשות פה בגלל הגשם. אז כאילו, נדפקנו. תודה רבה, תודה שמש, תודה. טוב, אני חייב להראות את זה, תקשיב. לא. שדדו את לי, מה זה שדדו אותה? שדדו, זה רע? שדדו בדם, לקחו לה את כל הדם בגוף נראה לי אתמול. זה מצרי. נפל. פה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, יש לה פה 7. הכי גרוע, הכי גרוע, שימו לב. 10. זה כי גירדתי אותו בלילה. 13-14. אבל זה, תקשיבי, זה היה מגזורד, מה זה היה אחר הזה? מגה. הוא כאילו עשה עלייך פה חגיגות. טוב, אל תיגע בו. יאללה. מה הבעיה שאתם תתבאסו על הקיצות? שימו את זה. תראי עוד פעם את זה, לאן את רוצה ללכת? זה פה. זה נראה לי השם הכי ארוך שראיתי. מה זה השיטה הזה? תקריא את זה, מהר, תקריא את זה. ריצו מיקן דייגקו מאי. מה זה השיטה הזה? קיצר. מה זה? זה שם של תחנה. של תחנה? מה כאן, עם מראש שמות? תראה איזה תחנה, אתה גם עשתה לנו ציורים אתמול. כן, אז זה נראה כמו חפש את המטמון. תראה, פה תמצא את העיגול הבא, ותעקיף אותו. זה... גם פה תראה, היא התבלבלה במגדל שהיא עשתה עליו איקס. זה תוכניות התקפה שהיא עשתה לנו, חמודה אבל הלאה. טוב, מה עושים? מה התוכניה? היום עושים את זה. היום עושים את זה. קירו את מכונת השתייה. היא נפוצה בקטע מפחיד. נמצאת בכל חור. מה זה משחק? כל אחד אומר משהו שלא קיר. קורה. מה, רדבול? מה? טוב, קודם כל זה מעולה שלא נתנו לגשם לבאס אותנו, כי עכשיו כבר אין גשם ואנחנו עושים את הדרך ליער הקופים. את כל זה לא אמרו לנו, שזה עולה 550 ונפתח ב-9, מה שעכשיו? לא, אחרי 10:30. וואו. כן, אנחנו לא שמו לב, יאללה בוא. חוק מספר 1 בטבע לי, תעשה קול שלך יחד חזקה יותר. אנחנו הולכים חצי שעה, לי היא קרסה. ותראי איפה הוא כותב שאנחנו, אנחנו פה, כאילו יש לנו את כל זה עוד ללכת. תקשיבי, זה יום הליכה. זה יום הליכה.
הבנתי, אני לא יכולה להסתרף. אין יותר מדי. אתה רואה, don't stare at the monkey. Don't stare? וואו, מה זה, מורחים לו את הגולגולת? מה הולך פה? מי מתאגרף עם קופים, תגידי לי? ככה בדיוק אני ולי נראים אחרי המקלחת. רואים? עכשיו תחשבו אתם מי זה מי. זהו, הגענו לשטח ההפקר. אתם רואים איך זה? טוב, כולם פה חמודים, מה זה חמודים? יעני, מחכים, קבל אוכל וזה, נותנים להם. אלה, מה זה הצלנים אלה? זה, וזה, זה קוראים לו דוג'ו, זה קוראים לו יעקב. מה זה הצלנים עם זה? מה, הם לקחו לו? זה, לא זז, לא עושה כלום. אלה רצים, מנסים, תראה זה רק מגרבט כל היום. אמנם בנוף מטורף, אבל מגרבט, זה בכלל. אחי, הכל טוב? הכל טוב? דוג'ו. אתם רואים ככה. זה מה שהוא... הנה, יש פה חשש. יש פה חשש שיחטפו לו את האוכל. דרי, אופה, בוא נראה אם הוא יצליח לאכול הפעם. זה, אופה. He's a fat monkey. אופה, יש פה ניסיון שני לקחת אוכל. לוקח ובורח. אוכל מה שהוא יכול? נותנים לך, תיקח מה, אופ, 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 אוי, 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 איזה טריק. איזה טריק. כמו אלאדין, כמו אלאדין הוא. טוב, אם אנחנו מתקרים קרוב מדי, מה קרה, מורה? טוב, אם בוא נסתכל על הקופים ונסתכל על הנוף שאנחנו פה. אנחנו בעמדה אחת הטובות נראה לי. אתם יכולים לראות ממש את כל... כל מה? מה אנחנו רואים? לי, מה זה? לי, עמדה של מה זה? אם את לא יודעת, אני אבוד. הנה, יש פה, הגענו לסלון. To the salon. כרגע שתי הספריות פה דואגות לניקיון הכלים, שתי התפוסות. יש פה עבודה רצינית. כמה היא לוקחת לשעה? זהו, שימה צד. כמה היא לוקחת לשעה, לי? היא גם אוכלת, היא נקייה. זאתי? ממש רצינית. תחת אדום יש להם. זאתי עם התינוק שלה. הופ, אחי זה מגיל. הפסקת גלידה. אני את האמת מצאתי, לא צייחתי, לא צילמתי את זה. איך לא צילמת שלך גלידה סויה? מצאנו מקום שמוכר גלידה מחלב סויה. צירוף, והיא, איך האספרסו? נעים. מקום מגניב. שם. יש לה גלידה טופו, אבל נראה לי היא לא הבינה. שאלתי אותה אם יש בזה חלב, היא אמרה שכן. נראה לי היא לא הבינה אותנו. אני גם חושבת שהיא... לגמרי לא הבינה. אחרי האוטובוס יש משהו רק מיוחד פה, שאם תראו, אתם רואים? העצים פה מתחילים להיות אדומים. זה בגלל תקופת השלכת, ש... אם היינו את האמת פה בסי זה היה מדהים. מה זה הכרטיס הזה? תצלם, רגע. מה הולך עם זה? לא, תצלם לי, זה פה. מה זה, כרטיס או שלט חוצות? טוב, הגענו. אתם מוכנים? תראו איזה יופי. המקדש הזהוב. מקדש הזהב, a.k.a. המגדל שעולה 400 ין להיכנס אליו. עכשיו אתם יודעים למה הוא מזהב? לא, את האמת, אבל מדהים פה. פסטורלי משהו. לי הולכת לנצל את מזלה. שבע. שיהיה את הנסחפים. 8, 9, 10. 5 לי, 5 לך. יאללה. יאללה. אנחנו הולכים לזרוק לבאר המשאלות. תבקשי משאלה. יש פה מטבע, אימא לוקחת. תבקשי משאלה.
נו. נו. הלך רחוק. נו. אולי תעשה. יאללה נוש. בהמשך מסרטיה של דורה בארץ כנען, אנחנו הגענו למסעדה טבעונית. לא טבעונית בכלל. מסעדה לא טבעונית בכלל. ויגן פרנדלי. ויגן פרנדלי, יש שם מנה אחת טבעונית. בוא נראה איך זה נראה על השולחן. הגענו למסעדה בשרים, יש לה אופציה טבעונית. ובשר סויה מסלט. אתם רואים את הנעליים שלי? אתם רואים, הן מיוחדות לנעלי אצבע? אתם שמים לב? איזה מוש? אספר ספלינטר. תקשיבו, השקו אותנו, אנחנו במקום השני, גם 500 ין כניסה לבן אדם. מה קורה פה? כדאי מאוד שזה יהיה שווה את זה. איפה? זה לא אלה, מה פתאום? כמו שזה גם נחמד. או, מי סו ביוטיפול, מי לייקי לייקי. או, הגענו. קיצור, הגענו לריואנג'י טמפל, מקדש ריואנג'י. בוא נתקדם, נראה את התכלס. דברו איתי תכלס. כן, וככה נגמר יום עבודה בעצם. יש לך איזושהי עצה? לא. כולם יושבים מול אבנים. לא ברור, לא ברור כל הסיפור. מה? זה אבנים. יש לי כאלה מתחת לבית. מה? אחי, מה אתה עושה פה? מה אתם עושים פה? טוב, הסיפור, סיפור מצחיק, שעכשיו היינו בחדר הזה חצי שעה, חיפשנו איפה לאכול, ואז אמרנו, טוב, אולי נלך לשם, שזה בעצם הזה של המלון שלנו, ושאלנו אם יש להם מנה טבעונית. ואז הוא התחיל להגיד, מנה טבעונית, אז זה מזזה, אמרנו, טוב, אתה יודע מה, אולי תוכל לעשות פרייד רייס, ואז הוא אמר, טוב, אם אני אעשה פרייד רייס, אמרנו לו, טוב, אתה יכול לעשות, מה יש לך? אז הוא אמר, זוקיני, יש לי חציל, יש לי גזר, יש לי זה, אמרנו, יאללה, נו, שיזרום. קיצור, אז עשינו את המנה וזה יצא אפילו ממש זול, זה יצא איזה 600, שזה ממש זול לעומת מנה רגילה, שאולי איזה 900 או 1000. קיצור, לי תואמת את המרק מיסו סופ, שזה בלי דשי, שזה בדרך כלל הבעייתי. של מצות. Food was awesome. It was very good. What's your name? Dai. I'm Dai. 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 Made an awesome food. We tried to make a vegan food, although you don't have any vegan meal in the menu. And it was so good. So thank you again. Thank you. We loved it a lot. Thank you. And thank you for the present. Thank you. אז בזכותנו בעצם, תכלס, כולם קיבלו שמפניה, לא? אה? קיבלנו שתי כוסות שמפניה, ובגלל שאנחנו קיבלנו, אז הביאו לכל המלון שמפניה. תשמעו, שילמנו כולם 170 שקל לילה פה, ממש זול. מה אתה רוצה להסביר? יש פה מלא אוכל מפלסטיק. הם חזקים באוכל מפלסטיק, כן. אוהבים להציג את מה שהם מכינים לאכול. כמו שאפשר לראות, יש לכם את הפסטות מפלסטיק. מה יש לכם? עוד יש לכם הכל. תראו, חלון תצוגה מלא, החל מגלידות ועד מנות עיקריות. זה לא לכם ספק מה אתם אוכלים. תראו, המזלג פה, הכל מפלסטיק. לא יאומן. וזה לא רק החנות הזאת, כל החנויות ככה. מה, אתם מטורפים? טוב, זה הסופר, נראה לי הכי טוב שמצאנו. היחידי שיש לו, טורטיות. טורטיות, ב-198. זה בערך 6 שקלים. אנחנו קיצור, העמסנו פה ארבע. מוזיקה רצינית, זה מאוד שורר. זה הכך יחידי שיש לו את הדברים האלה.
אתם רואים את אלה? עולה 97, שזה 3 שקלים, וזה קורנפלקס. מה אתם מוכם לקחתי? מה זה? למ? אני אוסיף את זה לזה. לסושי. זה, יש במשלושי סושי הדבר הזה, זה שזיף. לא תחתוך. מגובש, לא יודע מה...